חדשות ספורט יום רביעי 14 בדצמבר, אגרטינה ניצחה 3-0 את קרואטיה והעפילה לגמר המודיאל עם שער של מסי בפנדל וצמד של אלבריס. היא תברוש בגמר את המודיאל את המנצחת בין צרפת למרוקו. המשחק בחצי גמר המודיאל השני בין צרפת למרוקו יהיה היום בשעה בערב שידור בערוץ הראשון. גמר המודל יהיה ביום ראשון בשעה חמש. אתמול הייתה הגרלת שמינית גמר גביע המדינה בכדורגל במשחקים מרכזיים, נקבע מכבי תל אביב מול בני סכנין, מכבי חיפה מול הפועל חיפה, ביתא ירושלים מול עירוני טבריה, מכבי החנצת מול מכבי נתניה, שון גולדברג העריך את חוזהו בקבוצת מכבי חיפה עד 2026. הפועל תל אביב ניצחה אתמול ביורו-קאפ את פרוצלב במאה ושלוש. 73. בראון נפצע ופונה לבית החולים ושוחרר מבית החולים לאחל לו החלמה מהירה בעזרת השם. ליגת אלופות של פיבה לודויסקבורג הגרמנית הפסידה 81-87 להפועל ירושלים בליגת אלופות של פיבה. יורוליק בילנו הפסידה למכבי תל אביב 71-77 זה ניצחון החוץ הראשון העונה של מכבי תל אביב ביורוליק. עד כאן ספורט יום להם לכולם כותוב לדחות.